מצד האמת זה ביחד. למה? כי קיומו של זמן ומקום מחייב אני ולא אני. למה מחייב אני ולא אני? כי אם יש לך זמן ומקום, אז לאחד מהם כבר יש את האני והלא אני שלו. אז הזמן יש את האני של הזמן, ביחס ללא אני שזה המקום נגיד. אתה ברגע שיש לך אחד, ברגע שיש לך שתיים, לא משנה שתיים מה. ברגע שיש לך שתיים, כבר יש לך הכל. יש לך שתיים שיש לך רוצה ולא רוצה, יש לך יש ואין, יש לך זמן ומקום, יש לך את הכל כבר. זה לא משנה. אלא מה, שמי שלא מבין את זה, אז הוא יכול לעשות משחקים, להגיד, אני נמצא בתוך זמן ומקום. או אני רוצה ככה וככה, אבל מה האמת? שאם לא היה אני, גם לא היה זמן ומקום. אם לא היה זמן ומקום, לא היה אני. אפשר לעשות הרבה משחקים כאלה. אבל מצד האמת, זה הכל ביחד. ברגע שיש לך שניים, אז כבר יש את כל הבסיסים. יש לך שניים של יש ואין, שניים של אני ולא אני, שניים של רוצה ולא רוצה, שניים של חסר ויש, שניים של יתרון וחיסרון, וכולי וכולי. רגע, איך אפשר להסביר שהתהליך של אני ולא אני יותר מוכן? מה? התהליך של אני ולא אפשר להסביר. אם לא מתעמקים יותר מדי, אז אפשר להסביר. להגיד שזה השתלשלות, היה מקום הזמן, יש לך שם. אפשר להגיד, תראה, יש זמן ומקום, אבל לא חייב שיהיה בתוכו אני ולא אני. אני אסביר לך איך אפשר. אם לוקחים את האני והלא אני, ומסתכלים עליהם כעל הצורה שלהם, אז אתה יכול להגיד מה, חייב שיהיה מקום שיש פה מישהו שאומר אני? לא חייב. אבל אם אתה מסתכל על המהות של האני, אני זה כאילו היכולת שתהיה אפשרות שיהיה אני ולא אני, נגיד. אז מההיבט הזה, עצם שהזמן הוא מקום, אז כבר יש את האפשרות שיהיה אני ולא אני, כי המקום יכול להגיד אני ולא אני על הזמן, או הזמן יכול להגיד אני ולא אני על המקום. זאת אומרת, פעם, אם אתה מסתכל על הצורה הספציפית, אז אתה אומר, מי אמר, אולי זמן המקום בלי אני ולא אני, אבל אם אתה מסתכל על המהות של אני ולא אני, אז במהות יכול להיות כבר אני ולא אני, כבר יש קיום לאני ולא אני, כבר יש פוטנציאל של אני ולא אני. ואתה? בערך. למה בערך? למה? מה לא הבנת? את הצד ש... איך יכול להיות? אז תלוי כאילו מה אני מגדיר, אני? כן, עוד פעם. האם אני, זה לאחרי המקום, כאילו זו צורה של מקום מסוים? צורה מסוימת של מקום הזמן? צורה מסוימת. כן. תקשיב, אם אני אשאל אותך, מה קדם למה? המקום או הכיסא? מה קדם למה? המקום לכיסא. בלי מקום, אין כיסא. בלי כיסא, יכול להיות מקום, נכון? אבל אם אני אשאל אותך מה קדם למה, המהות של המקום או המהות של הכיסא, מה קדם למה? ביחד, איף לא יכול להיות שמשהו קדם למה, כי זה אותו מהות. ואתה, לכן אותו דבר לגבי האני והלא אני והרוצה והלא רוצה וכו' וכו' וכו'. האם יכול להיות אני בלי רוצה? תאורטית יכול להיות, הנה אני רוצה, אז אני לא חייב לרצות, נניח. ומסתכל מה המהות של רוצה, מה המהות של רוצה, המהות של רוצה זה חיסרון. חיסרון זה משהו שמשהו חסר. בשביל להגיד אני, כבר צריך שיהיה משהו חסר, שהוא לא אני. אז ממילא אם יש אני, אז יש כבר חיי רצון. אתה מבין, אם אתה מסתכל על הצורה, אז אתה יכול להגיד, זה מהות, זה צורה. אבל אם אתה מסתכל על המהות של הדברים, הכל ביחד נוצר. אין משהו שנוצר אחרי או לפני. זה, הבנת התשובה לזה? כן, אני אפשר לחדד נקודה מסוימת. דבר. נגיד, אני, בתודעה שלי, האם יש מקום, לעומת מה שאני עכשיו חושב, האם יש מקום אצלי שאני אחשוב רק מהיבט של מקום וזמן, כאילו, את הצורה שלי, אני אתפוס כהוויה הראשונה של המקום והזמן. האם יש אפשרות ש? אני אתפוס את עצמי אחרי ההתהוות הראשונה של המקום והזמן. אחרי ההתהוות הראשונה? מה זאת אומרת אחרי? לא, האם יש אפשרות שתתפוס את עצמך כמשהו? זו השאלה? לא, כן, כמשהו. הרי עכשיו אני תופס את עצמי, יש מקום וזמן, ויש אותי. נכון. אני לא, כי אני כרגע לא... כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו שנמצא בתוך מקום וזמן. נכון. יש אפשרות שכשתגיד אני, תתכוון למשהו רחב יותר, ויש אפשרות שכשתגיד אני, תתכוון למקום ולזמן.
יש אפשרות שכשתגיד אני, תתכוון ליקום, ויש אפשרות להכל. מה שאתה רוצה, יש אפשרות. יש אפשרות שכשתגיד אני, אפילו תתכוון למה שהיה לפני המקום והזמן, ויש אפשרות שאפילו תתכוון למה שהיה לפני לפני. יש אפשרות. רגע, יש אפשרות בין מקום הזמן לעני, הנוכחי? אה? יש עוד התייחסות לעני לפני המקום הזמן? תראה, אם יש לי משהו שיש את המהות שלו, שאין נגיד הבדל בין יש להן, ואז מזה הופך יש הבדל, ואז מזה הופך מהות וצורה, ואז מזה הופך מקום וזמן, ואז מזה יש אני, ויש נשמה ותודעה וגוף וכו'. אז מה זה אומר? שאתה יכול לתפוס את העני בכל אחד מהדברים שלו, עד לשורש שלו. העני לפני המקום והזמן, מה ההגדרה שלו? מה זה תפיסת מציאות? בשכל שלך, כרגע, העני לפני הזמן והמקום פירושו כלום. לא, התכוונתי להגיד, בין העני עכשיו למצב התפתחות, למצב, נגיד, נגיד איזה כהתפתחות של לעומת מה שאני עכשיו תופס את עצמי, שלב יותר נגיד כללי, כללי התייחסות, כולל לעני. לפני המקום הזמן זה בעצם לחשוב שאתה אלוהים לצורך העניין. לא, אחרי המקום הזמן, כמובן אחרי המקום. אתה כבר אחרי מקום הזמן, אז מה השאלה? אז מצב תודעה הבא שלי, כאילו הפנימי יותר שלי, ממה שאני עכשיו, זה המקום הזמן? או שיש עוד מצב תודעה ביניים? אתה שואל האם המצב הפנימי שלך ביחס למה שאתה תופס את עצמך כרגע, האם השלב הבא זה לתפוס את עצמך כמקום וזמן. או שיש שלב ביניים. יש ביניים. מה ביניים? איזה תפיסת מציאות? לדוגמה, ומי אמר שזה נכון מה שאני אגיד? אז אני אסביר לך. ביניים לדוגמה, אתם הבנתם את השאלה, הוא אומר הוא תופס את עצמו כאני X. עכשיו, הוא הבין שיש שלב שבו אתה תופס את עצמך כאני מקום וזמן, נגיד. עכשיו הוא שואל האם יש משהו באמצע. אז יש לדוגמה, נגיד, אני זה התודעה שלי, אני זה הישות שמודעת, אני זה הישות שחושבת. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי בסופו של דבר, אנחנו מחפשים להגיע למהות של הדבר, והמהות זה מה שפחות משתנה. זאת אומרת שבאופן יחסי, אם כשאתה אומר אני, אתה עכשיו אומר אני, אתה מתכוון למשהו. אם תיקח את המשהו הזה שאתה מתכוון אליו, ותבדוק ותשאל את עצמך איזה דברים בתוך האני הזה משתנים. וכשתגיד אני, תתייחס לדברים הלא משתנים שבאני שלך, אז לאט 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 אתה תגיע למהות של עצמך, הראשונה. אבל זה לא חייב לגובת אחת. למה המהות זה משהו שלא משתנה? זה הרעיון שמהות זה מה שלא משתנה. זאת אומרת שהמהות זה משהו שהוא קדם לצורה? בזמן? לא בזמן, קדם גם לזמן. כן, קדם לצורה בזמן וגם קדם לזמן של הצורה. כמו שהמהות נפרדת מהצורה? כן. אבל תשאל את זה בנפרד. אתה הבנת אותי? כן. עוד פעם, אני... אתה כרגע מתכוון למשהו שהוא משתנה. נכון. שהוא חלקו משתנה, חלקו לא. לדוגמה, שאתה אומר אני, אתה מתכוון כרגע למה שפה. אבל אפילו מה שפה, יש דברים שלא משתנים, נגיד ידיים, רגליים, יש דברים שמשתנים, נגיד בגדים. אלא כשאתה אומר אני, אם אתה יום אחד תתכוון נגיד רק לגוף, אחר כך תתכוון, אתן לך דוגמה, אפילו היום כשבן אדם אומר אני, הרבה פעמים אומר אני, הוא מתכוון אשתי והילדים שלי. זה גם משתנה, זה לא באמת אתה. אז גם בזה, אני, תלך, תוריד את הדברים המשתנים, ותגיד, אני זה מה שלא משתנה. אז לאט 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 לאט, אז אתה כל פעם מוריד עוד קצת, עד שאתה מגיע לראשון בשרשרת, עד שאתה מגיע לדבר שמנו הכל עשוי. גם להגיד אני זה הדבר שמודע להכל, זה לא האמת. למה? כי הישות הזאת לא חייבת להיות קיימת. אם היא לא חייבת להיות קיימת, היא לא הראשונה. אני זה מה שמודע. האם אני חייב להיות מודע או שאני יכול להיות לא מודע? אני יכול להיות לא מודע. ולכן אני לא המהות, ולכן הישות שמודעת היא לא הראשונה בשרשרת. לכן אפילו להגיד אני ולהתכוון לתודעה זה גם כן לא הראשון בשרשרת. אבל אני, שאני אומר כתודעה, זה כבר המקום הזמן? או שזו תורה יותר חיצונית? אז עוד פעם, תלוי מה תגדיר תודעה. תלוי מה תגדיר תודעה. אתה יכול להגדיר תודעה ישות שהיא בתוך זמן ומקום. אתה
תלוי כמה שתיכנס יותר פנימה, הדברים מתחילים להתחבר אחד עם השני. בפתק בנפרד. אוקיי. טוב, מה עוד רצית לשאול על זה בהתחלה? רציתי לשאול לנו. למה בפתק בנפרד? כי כל שאלה כזאת אפשר עכשיו ללכת לאיזה זווית אחרת, תאמין? אז בואו נתמקד בשאלה מסוימת. לגבי תפיסת זמן. לגבי תפיסת זמן שלי, עבר ועתיד. מה שרציתי פה לדעת, איפה באמת אני עושה את ההבחנה בין אירוע, בין אירוע שלי בעבר לאירוע שלי בעתיד. וניסיתי לבחון אולי העבר יותר חזק מהעתיד, ראיתי שזה לא נכון. עוד פעם, אתה שואל איך אתה יודע להבדיל בין עבר לעתיד? כן, למה אני מבדיל בין אירוע שקרה לי בעבר לאירוע שקרה לי בעתיד? מה זאת אומרת, למה אתה מבדיל? מה הכוונה? למה ש... כי אני רואה ש... מה זה... תן לי להסביר לך, עזוב, בוא נסביר לך, תקשיב. מה גורם לי להבדיל, כאילו, איפה הבדלה שלי? תקשיב רגע. כן, כן. יש תחושה שאתה רוצה משהו, נכון? נכון. יש תחושה שאתה לא רוצה משהו. נכון. עכשיו, יש תחושה... עכשיו, נגיד, תדמיין מולך, נגיד, עכשיו, אתה רואה קיר, אוקיי? מה זה רואה קיר? זאת אומרת, במוח שלך יש תמונה של קיר. נכון. לפעמים יש תחושה שזה עכשיו, לפעמים יש תחושה שזה אתמול, שזה כבר קרה, לפעמים יש תחושה שזה עוד לא קרה. רק תחושה. יש לך תמונה, ואתה מרגיש תחושה. זאת אומרת, אני מרגיש שזה קרה, אני מרגיש שזה יקרה, אני מרגיש שזה עוד לא קרה, אני מרגיש שזה יכול לקרות. זה תחושות. זה רק תחושה, כמו שיש חוש המישוש, חוש הטעם, חוש הריח, יש חוש הזמן. ויש לך חוש שאתה חש באיזה זמן זה קרה. זה קרה, זה קורה או יקרה. לפני כמה זמן זה קרה, מה אני מרגיש שזה קרה אתמול או שזה קרה לפני 20 שנה? אותו דבר לגבי מקום. איך אתה מבדיל בין פה לשם? הרי במוח אתה לא באמת יכול לדעת אם זה פה או שם, זה תמונה וזה תמונה, אין לך פרספקטיבה של מרחק. אתה יודע, יכלה להיות תמונה, תראה מולך, תסתכל קדימה, אתה רואה עכשיו תמונה? אולי יש תמונה שהיא עומדת במרחק מטר ממך, שנראית בדיוק ככה, אתה יכול לדעת שזה לא מטר? אתה מכיר כן, מצב כן. שבן אדם רואה ראי, הוא חושב שהוא יכול לעבור בריא, ואז הוא נכנס בריא והוא רואה שזה ראי בכלל, זה אפילו לא זה כלום, זה בכלל השתקפות של משהו, עכשיו הוא לא יכול לדעת את זה. זה נראה לו שאפשר לעבור, אבל אי אפשר לעבור. עכשיו, יכול להיות מצב שיש במרחק של מטר ממך יש משהו, שאתה לא יכול לעבור, שזה, הנה, זה המציאות, המציאות נגמרת פה, יש קיר וזה רק נראה ככה, אתה יכול לדעת שלא, אתה לא יכול, אין לך דרך לדעת. יכול להיות שזה גם נמצא מאוד קרוב לעיניים, אתה לא יכול לדעת. אגבי, גם מה שאני מסביר לך, שגם מרחק, זה רק תחושה, יש לך תמונה במוח, יש לך תחושה, זה למעלה, זה למטה, זה רחוק, זה קרוב. למרות שלמעלה ולמטה זה יותר מצד ההגדרה, למעלה למטה, רחוק וקרוב, איך אתה יודע אם זה רחוק או קרוב? זה תחושה, פה ושם, זה תחושה. גם את זה אבל אתה לא יכול לדעת בוודאות, זה רק תחושה. אני מנסה להגיד לו שזה לא באמת ככה. לא מנסה להגיד לו שזה באמת תחושה, אני מנסה להגיד לו שזה לא באמת מעבר לתחושה. אתה מבין מה אני אומר? אני לא מנסה להגיד לו זה תחושה ואין בלתה. אני מנסה להגיד לו זה לא באמת ככה, זה רק תחושה. אתה רואה, אם אתה תלך יותר פנימה, גם מי אמר שתחושה נכונה בכלל. עכשיו, מה מבוססת חוויית הזמן במקום שלך? על זה שבמוח שלך יש הבדלה בין יש לאין. למה? כי אם עכשיו לא היה, אם לא היית יודע להבדיל בין יש לאין, לא היית יכול להבדיל בין מה שקרה, למה שקורה, למה שיקרה. מה זה אורך הזמן? אם לא היית יכול להבדיל בין יש לאין, אז הייתי מראה לך 1,000 תמונות, אם הכל אני רואה אותו דבר, אם לא היית יכול להבדיל מפה לשם. זאת אומרת שכל תחושת המקום והזמן נשענות על היש והאין. אתה הבנת את זה? לא, אני לא הבנתי לפני זה. אני מראה לך 1,000 תמונות. אם כל התמונות נראות אותו דבר, ואתה לא מכיר שום תמונה אחרת, אתה יכול לחוות זמן במקום או מקום? לא. אם כל מה שאתה מודע עליו, זה תמונה בצבע שחור. אתה לא מודע לשום דבר מעבר. אפילו תמונה בצבע כחול. אתה לא מודע לשום דבר מעבר. אפילו נגיד תורם לך קיר, אבל אין שום דבר מעבר. אתה לא יכול לחוות לא זמן ולא מקום, כי אין זמן של מה, מקום של מה. אין יחס, נכון? עכשיו, ומה נובע ההבדלה בין התמונות? מה ההבדלה בין יש לאין? לא, אבל ביחס לאירוע מסוים, אבל עבר ועתיד זה קצת שונה, כי אני במוח... מה, תגיד נראה לי שונה.
נראה לי שונה, נראה לי שונה. למה נראה לי שונה? כי אני יכול הרבה פעמים, לייחס אירוע עבר לעתיד, ההפך. אז אם כך, אז כאילו מה פתאום שאני אעשה אחר? מה? אני לפעמים, אתה, כן, לא? לפעמים, אירוע שקרה בעבר, אני חושב שרק זה יקרה, לא קרה. אירוע שיקרה, אני חושב שזה קרה. אז איך אתה יודע שהוא קרה בעבר? לא, אני מדבר לגבי אירוע מסוים, אירועים מסוימים. אז אני שואל, אם כך, אז ההבחנה בין מה שקרה למה שיקרה, יכול להתחלף בעיקרון. לא. לא, אתה יכול להתבלבל, זה נכון. לא, אז נקרא לי שאלה, אז... אפילו אתה יכול להתבלבל, רגע, אתה אפילו יכול להתבלבל בין קרה ללא קרה, אתה יכול לדמיין, לחשוב על משהו, ואז לחשוב שזה קרה, למרות שזה לא קרה, גם זה קורה. ויש לפעמים מצבים שאתה חולם על משהו, ואתה חושב שזה קרה, אבל זה לא קרה, או לפעמים קרה משהו, ואתה חושב שרק חלמת על זה. נכון. נו, אז... אז באמת אני... זה מה שאני מראה, זה מה שאת רבה, זה מראה לך, זה רק תחושה סובייקטיבית. אז איך בכל זאת אני מבחין, אבל מה גורם לנו להבחין? לא הבנתי, זו שאלה. מה זאת אומרת, מה גורם לך להבחין? מה זאת אומרת, מה גורם לך להבחין? מה הכוונה? אני רואה תמונה מסוימת. רואה תמונה. תגיד דוגמה. אתה עכשיו רואה תמונה של מה שקורה פה. אתה אומר, זה קורה עכשיו. אולי עכשיו אתה רואה את העתיד. אולי אתה תמיד בעתיד, אבל זה לא משנה, כי זה מה שאתה חושב שקורה עכשיו. לא, אבל זה נגיד יותר, אולי יותר קשה. ואני מדבר יותר על, על, על מה שקרה, על מה שאני חושב שקרה, על מה שאני חושב שיקרה. מה עם זה? אבל זה כאילו, אני רואה את עצמי בתמונה מסוימת. אני, כאילו יש תמונה מסוימת שאני נמצא בה, נגיד. נגיד, יש לי רחם, אין לי רחם, נגיד מה. יש לי רחם, נגיד. אז... יש תמונה שאני רואה את עצמי עם רחם אני. יש את התמונה הזאת, אז התמונה הזאת יכולה להיות בעתיד, יכולה להיות בעבר. נכון. אם היא באמת קרתה בעבר, היא יכולה להיות בעבר. אם היא עוד לא קרתה בעבר, היא יכולה להיות רק בעתיד. כן, אבל המוח שלי יכול להחליף גם. המוח יכול להחליף, מה שקרה בעבר, יגיד לי שזה עתיד. לא. הוא יכול לקחת תמונה שהוא יכול להגיד לך, היא יכולה להיות בעבר, בהווה ובעתיד. תמונה לא מוגבלת לזמן מסוים, בדרך כלל. נכון. אתה יכול לראות מולך האבן, להגיד ראיתי את האבן הזאת אתמול, אני רואה אותה עכשיו, אני רואה אותה גם מחר. נכון. נו, אז? אז איך המוח מסבק, זה קרה, זה לא, זה יקרה. אני לא מבין, כאילו. אתה אומר, אז לפי מה, כשהמוח רואה את התמונה, איך הוא יודע אם זה קרה, קורה או יקרה? כן, בדיוק. אני מסביר לך. כמו שאתה רואה קיר, אתה יודע אם זה קיר לבן או שחור או כחול או צהוב או ירוק, אתה רואה קיר פלוס צבע, נכון? אתה רואה משהו פלוס תחושה. אותו דבר יש לך תמונה, ולכל תמונה מצורף תחושה שלה. יש לך מוח של תמונה, של רכב, פלוס הווה, פלוס עבר, פלוס עתיד. במוח זה יושב ככה, במוח זה יושב לך תמונה פלוס משהו. זה נקרא פרופרטי, מאפיין. יש לך את האובייקט ויש את הפרופרטי שלו, יש המוח זוכר את התמונה והוא זוכר מתי זה קרה, כאילו יש לו שיוך. המוח זוכר אוקיי, מה קרה ומתי זה קרה. יש לו שתיים. יש לו מה קרה, אני נוסע ברכב. רגע, זה קרה, אני נסעתי, זה קורה, אני נוסע, זה יקרה, אני אסע. מה הפשר, אז איך אני יכול להסביר את אותם מקרים שהמוח מחליף? מה הכוונה מחליף? כאילו אירוע מסוים שקרה בעבר, לפעמים המוח יכול לחשוב שזה יקרה בעתיד. ושזה לא קרה בעבר. שזה לא קרה בעבר. נכון. ההפך גם כן. מה האמת? שהוא מתבלבל לפעמים, נכון? המוח שלך מתבלבל. איך קורה שיש תקלות במערכת? זה מובנה, זה מובנה. אז זה ההוכחה שזה לא מובנה. נכון, אם היה מדובר על אמת מוחלטת, שהמוח הוא מכונה מוחלטת שכל מה שהוא חושב זה אמת מוחלטת, אז הוא לא היה מתבלבל. אבל המוח זה לא היה מוחלט, ולפעמים משהו שאיננו הוא חושב שישנו, ומשהו שישנו הוא חושב שאיננו. ולפעמים על משהו שקרה הוא חושב שזה לא קרה, אבל מה שיקרה הוא חושב שזה לא יקרה, או שזה... כל מיני סיפורים ועניינים. וזה נכון. אז אם אני מבנתי נכון, אז אתה אומר, כאילו, יש כאילו, זה חוש מסוים, זה כמו, יש לו חוש ראייה, יש לו חוש של זמן כזה? כן. עכשיו, אתה בעיקרון,
אמור, במרכאות, אמור לפעול בחיים האלה, לא לפי מה שקרה, לא לפי מה שקורה ולא לפי מה שיקרה. אתה אמור לפעול לפי מה שאתה חושב שקרה, קורה ויקרה. זאת אומרת, אתה רואה מולך רכב, אתה זז, לא בגלל שאתה יודע שהוא תכף ייכנס בך, בגלל שאתה חושב שהוא תכף ייכנס בך. כאילו, מה שאני מדבר פה יכול להוביל את הבן אדם להגיד, רגע, אז אם אני לא בטוח, אם אני רק חושב שהרכב יבוא לקראתי, אז למה שאני אזוז? הרי זה רק תחושה, מבין? לכן, אם אתה רואה מולך רכב, נגיד שעכשיו אתה עובר בכביש, אתה רואה מולך רכב מתקרב. למה אתה בורח מהכביש? למה אתה בורח מהכביש? כי המוח שלך מראה לך תמונה שהרכב נכנס בך, הוא אומר לך, זה מה שיקרה אם תמשיך לעמוד פה, נכון? עכשיו, אתה זז, לא בגלל שזה מה שיקרה אם תמשיך לעמוד פה. אתה זז בגלל שאתה מאמין, בגלל שהמוח צייר לך תמונה, ואומר לך, זה מה שיקרה, ואתה מאמין שזה מה שיקרה, ואתה מאמין שזה לא טוב שזה יקרה, ולכן אתה זז. עכשיו, גם ההגדרה של זז, כי מה זה זז? זז זה גם תמונה, יש לך רק תמונה שאתה זזת. כאילו כמו ראית תמונה של הרכב מתקרב, ואחר כך ראית תמונה שאתה זז. זאת אומרת, כנראה זזתי בגלל הרכב. ומה שאני בא להגיד, שבסוף, תקשיב טוב טוב בסוף, גם אם אתה תחשוב, תגיע למסקנה שזה לא באמת קרה, לא באמת קורה, לא באמת יקרה, זה לא שולל את ההתנהגות האינטואיטיבית. כאילו, אם אתה זז, אם אתה אוכל כי אתה רעב, אז אם תגלה שאתה רק חושב שאתה רעב, אז למה לאכול? אתה לא אוכל כי אתה רעב, אתה חושב כי אתה אוכל, אתה אוכל כי אתה חושב שאתה רעב, ואתה חושב שאתה צריך לאכול, ואז אתה גם חושב שאתה אוכל, ואתה חושב שאתה בוחר, ואתה חושב הכל. זאת אומרת, כשאתה רואה מולך רכב, אז מה שקורה זה כזה דבר, זה, אני מאמין שיש הבדל בין יש לאין, ואני מאמין שיש הבדל בין יש רכב לאין רכב, ויש הבדל בין רוצה ללא רוצה, ואני מאמין שיש הבדל בין עכשיו ללפני לאחרי, ואני מאמין שאם אני אשאר פה אז הוא יגיע לפה, ואם הוא יגיע לפה אז יקרה ככה וככה, ואם יקרה ככה וככה אני מאמין שזה רע, ואני מאמין שאני יכול לזוז, ולכן אני זז שמאלה. למלא אמונות בדרך. אתה מבין? זה משחק בתוך האמונה. אם אתה תפסיק להאמין במשהו מסוים, אתה לא צריך לזוז. יכול להיות תמונה שלו הווה גם מעבר, הכל יכול להיות. יש, מה זה טראומה? שבאדם קרה לו משהו בעבר, והוא המוח שלו חושב שזה קורה בהווה. נגיד זוג שרבים על משהו. ואז אחר כך הם כבר תקנו את מה שתקנו, נגיד את ההתנהגות, אבל אז אחר כך כל פעם שהגבר עושה משהו, האישה עושה משהו, הבן אדם מפרש את זה לפי הפירוש העבר, אבל זה לא קרה בעבר, זה עכשיו אנחנו בתקופה אחרת, בזמן אחר. אבל הוא מפרש את זה בגלל שיש לו טראומה, אז מה שקרה בעבר, הוא חושב שזה קורה עכשיו. אבל זה לא קורה עכשיו. ואיך נוצר פחד? כי אתה לוקח את התמונה של מה שתהיה, ואתה חושב שהיא קורית עכשיו, ואז עכשיו אתה מרגיש את מה שיהיה. עזרה לך עכשיו מה שיהיה, למרות שזה עוד לא קרה. כי המוח לקח את התמונה של מה שיקרה, וחווה אותה כאילו זה קורה עכשיו. הבנת? מה הבנו פה? מה המהות של מה שהבנו? שהזמן והמקום זה תחושות סובייקטיביות. ותזכור מעבר לזה שהתחושה הסובייקטיבית הכי בסיסית של כל התחושות היא שיש הבדל בין יש להם. כי אם לא היית מרגיש הבדל בין דבר שישנו לדבר שאיננו, לא היית מרגיש שום תחושה, לא היית יודע כלום, לא זוכר כלום, לא מבין כלום, לא יודע כלום, לא שום דבר. התחושה הראשונה שיש הבדל בין יש להם, גם היא לא בטוח נכונה. אבל אם אתה תבדוק אם היא נכונה או לא, אז אם תגלה שהיא לא נכונה, או אם לא תגלה שהיא נכונה, לא תדע כלום. גם לא תדע שאתה קיים. זאת אומרת, כדי לשאול האם יש הבדל בין יש להם, אתה צריך להיות מוכן לצאת מבחוץ. אבל אם תצא מבחוץ, אתה כבר לא קיים. לכן אנשים בדרך כלל לא עושים את זה. אבל אם תעשה את זה, ותצא לבחוץ, ואיכשהו תחזור לפה, אז החל מאותו רגע, כל פעם שאתה תראה משהו, תרגיש משהו זה, אתה תמיד תזכור שאתה לא באמת יודע שיש הבדל. משהו כזה. טוב, הבנו את זה? הבנו? עוד משהו אפשר. כן, דבר. האם הזמן והמקום אנחנו מתייחסים אליהם כשני מושגים? מי זה אנחנו? אני מתייחס אליהם כשני מושגים שונים.
עכשיו, השאלה שלי, אני ניסיתי לעשות הבחנה ביניהם. בכל זאת, איך אני עושה את ההפרדה? מה זה זמן לבד? רגע, מה ההגדרה של איך אני עושה את ההפרדה? זאת אומרת, איך אני עושה את ההפרדה? איך אני מתייחס? מה זאת אומרת, איך אני עושה את ההפרדה? איך אני יודע להבדיל? זה כמו לשאול איך אני יודע להבדיל בין שחור ללבן. או איך אני מפרש זמן ואיך אני מפרש זמן. לא, הכוונה שלי, המושג, כמושג זמן ומושג מקום, אז לכאורה זה שתי דברים ש... שני דברים שונים זה למקום, ושאף אחד לא יכול להתקבל. שקשורים זה לזה, כן? ושני דברים שקשורים זה לזה. עכשיו אני מנסה להגדיר רק את הזמן עצמו לבד, להגדיר אותו. אז אם אני לא מצליח להגדיר את זה, זמן זה תחושה. וגם את המקום לבד. אתה רוצה לדמיין? אני מדבר על התאבות בהתאבות הראשונה. תעצור. אז אם ככה אני שואל, אז למה אני עושה הפרדה בין שתי המושגים? תעצור, תקשיב, תחכה. בוא אני אתן לך, בוא אני אעזור לך לדמיין זמן בלי מקום ומקום בלי זמן. בסדר? אתה רוצה לדמיין? אני אסביר לך, תקשיב. מה אתה רוצה, זמן בלי מקום או מקום בלי זמן? בוא נלך מקום בלי זמן. בסדר? תחשוב על מקום בגודל אינסופי, אבל שהוא קם רק רגע אחד. אתה יכול לדמיין כזה דבר? תחשוב שיש לנו מקום אינסופי וזמן אינסופי, נכון? יש לנו מקום אינסופי וזמן אינסופי. עכשיו תחשוב מקום אינסופי, כמה דברים יכולים להיכנס אליו? אינסוף, נכון? כמה דברים יכולים להיכנס במקום אינסופי? אינסוף דברים, נכון? כן, נכון. יפה, ואם כל המקום האינסופי יקם רק רגע אחד, עדיין יכולים להיכנס בתוך אינסוף דברים. אבל מעבר לזה אין כלום. זה תחשוב שכל המקום כולו קיים רק רגע. זה נקרא מקום אינסופי ברגע אחד. זה כאילו מקום כמעט בלי זמן. לא בלי זמן בכלל. כי אם לא גם רגע אחד, אם אין לי אפילו רגע אחד, אז איך אני יכול, אז איך משהו איפשהו? כי בשביל שיהיה משהו צריך שזה יהיה ברגע מסוים. אם זה לא נמצא בשום רגע, זה לא יכול להיות. אבל אתה יכול לדמיין מקום אינסופי שקם רגע אחד. תחשוב שכל העולם כולו, כל האינסוף מקום הזה קם רגע אחד. אוקיי? עכשיו, הבנת אותי? עוד פעם, תדמיין, מקום אינסופי, מה זה מקום אינסופי? ספייס, אינסוף, ספייס, אינסוף מקום, אבל כל הדבר הזה קיים רק רגע אחד. עכשיו שכל המציאות הזאת עושים לה פאוז, עכשיו אתה יכול להסתכל מה היה שם באותו רגע, אבל אין מעבר לזה, אין עוד רגעים נוספים, שום דבר לא משתנה, זה נקרא מקום אינסופי ברגע אחד. אם לא יהיה לי אפילו רגע אחד, אין אפשרות, כאילו, אז איפה זה, מתי זה קרה? זה לא קרה, זה לא קרה אף פעם. כי אם זה לא קרה בשום רגע, זה לא קרה אף פעם. עכשיו, אותו דבר, אתה יכול להסתכל הפוך. אתה יכול להגיד זמן סופי במקום אחד. כמה דברים אתה יכול להכניס בנקודה אחת של מקום? אחד, נכון? אבל אם יש לי זמן אינסופי, אז כמה דברים אני יכול להכניס בנקודה? והנקודה הזאת קיימת אינסוף זמן. אז כמה דברים אני יכול להכניס שם? אינסוף. אמרת, אני יכול בנקודה אחת של מקום, אם היא קיימת אינסוף זמן, תחשוב שיש לי כל המקום כולו, מחקו אותו, נשאר נקודה אחת. אבל זה קיים אינסוף זמן. אתה יכול להכניס לשם אינסוף דבר, כמה דברים שאתה רוצה, יש שם אינסוף זמן, תכניס את זה, תחליף, כמה דברים שאתה רוצה. זה נקרא מקום אחד, נקודה של מקום וזמן אינסופי. עכשיו, אם לא הייתה אפילו נקודה אחת של מקום, לא משנה כמה זמן יש לך, אבל איפה זה נמצא? אם זה לא נמצא בשום מקום, אז זה לא נמצא. עכשיו, מה האמת? אתה הבנת על כאן? עכשיו, מה האמת? שבנקודה אחת של מקום, באינסוף זמן אתה לא באמת יכול להכניס אינסוף דברים, כי אתה מוגבל להכניס דברים בגודל של נקודה. אתה מבין? עכשיו, אותו דבר הפוך. אם יש לך נגיד אינסוף מקום ורגע אחד של זמן, אתה לא באמת יכול לשים שם הכל, כי אתה יכול לשים רק תהליכים שיכולים לקרות רגע, אבל תהליך שלוקח לו שני רגעים, כגון גדילה של עץ, אתה יכול להכניס גדילה של עץ בתוך רגע? לא, אז את התהליך הזה אתה לא תוכל להכניס. עכשיו, ברגע שיש לך אינסוף זמן, אינסוף מקום, אתה יכול להכניס הכל. כי אתה יכול להכניס כל דבר בכל גודל, בכל... לא משנה כמה זמן זה לוקח, וכו' וכו' וכו', וגם מה זה לא באמת אינסוף? למה זה לא אינסוף? כי אתה לא יכול, נגיד, כי אם יש תהליך שהוא לוקח אינסוף זמן, אתה לא יכול להכניס אותו יותר מפעם אחת, נגיד. אבל יש מספיק זמן, מספיק מקום למה שרוצים, אתה יכול להגיד שיש גם הרבה זמן במקום, ויש הרבה יקומים, הרבה סיפורים בעניינים. לא, אבל כדי שתתהווה רגע אחד של זמן, נגיד ניקח רגע אחד של זמן, רגע אחד של זמן, אבל הוא גם מורכב ממקום, הרגע הזה מורכב ממקום.
אין רגע של... אם אין מקום, איך הוא יהיה קיים? אין משמעות לרגע אחד של זמן בלי נקודה אחת של מקום, אין משמעות לנקודה אחת של מקום בלי רגע אחד של זמן. אם אני אגיד לך, תקשיב, אני נותן לך כמה מקום שאתה רוצה, אני מזכיר לך דירה בגודל אינסופי. לכמה זמן? אפס זמן. זה עזר לך משהו? לא. נכון? אם אני אומר לך, אני מזכיר לך דירה לאינסוף זמן. כמה מקום יש שמה? אפס. זה נתן לך משהו? לא. תבין? לכן, אני יכול להגיד, לכן צריך להתחיל מנקודה, נקודה של מקום ורגע של זמן. בלי נקודה של מקום ורגע של זמן, אין מש... אין, אי אפשר להכניס כלום. רגע, כאילו, לא יכול להיות זמן בלי מקום, אבל לא יכול להיות מקום בלי זמן. שיש זמן, אני חייב לדבר על מקום. תראה, תורא, על הזמן הראשון, על הזמן הראשון. אז נקודת הזמן הראשונה, נגיד רגע אחד שהוא מתהווה בהתחלה, בהתהוות הראשונה שלו. אוקיי. הוא לא יכול להיות בלי מקום, נכון? נכון. וגם המקום אותו דבר בלי... גם, נכון. אז אתה שואל מה קדם למה? מי הרגע? אז אני שואל למה אני לא רואה אותם כאחד, למה אני רואה אותם... כי הם לא אותו אחד, מה זאת אומרת למה? הם לא אותו אחד, הם לא יכולים להיות אחד בלי השני, אבל הם לא אותו אחד. זה היווצרות אחד, כאילו. אדוני. אני מסביר לך, הם לא יכולים להיות אחד בלי השני, אבל הם עדיין לא אחד. ימין לא יכול להיות בלי שמאל, שמאל לא יכול להיות בלי ימין, אבל זה לא אותו דבר עדיין. לא, אבל אם קיומו שזה תלוי בזה, אז למה זה לא אחד? למה שתיים? כאילו, אין קיום בזה בלי זה, וזה בלי זה, אז... נכון. אז איך אני עושה את ההפרדה, כאילו? אני אסביר לך, במהות שלהם הם אותו דבר. אם תסתכל מה היה לפני שהם נוצרו, אתה לא תבדיל ביניהם. ברגע שהם נוצרו, אתה כבר מבדיל ביניהם. כלומר, לפני שהם נוצרו, אתה לא יכול להבדיל ביניהם, אין אפשרות להגיד, הנה, זה זמן, זה מקום, עוד לא נוצרו, זה עדיין הם אחד. ברגע שהם נוצרו ויש לך הפרדה בין זמן למקום, זה כבר שתיים. אתה עדיין לא יכול לדמיין זמן בלי מקום, מקום בלי זמן, אבל אתה עדיין יכול לחשוב, כמו שאתה לא יכול לחשוב, אתה יכול לחשוב על אני בלי לא אני. לא, אתה יכול לחשוב לא אני בלי אני, לא, אבל עדיין זה לא אותו דבר. נכון? נכון או לא נכון? אתה יכול להרגיש אני בלי שיהיה לך תחושה בתוכך של לא אני? לא. אתה יכול להרגיש תחושה של לא אני בלי שיהיה לך תחושה של אני? לא. נכון? אז מה זה אומר? שכשאתה מרגיש אני, אתה מרגיש לא אני? לא. למרות שזה חייב להיות בפת אחת. חייב להיות שאני ולא אני יופיעו ביחד. כי אם לא ביחד, אז אף אחד לא יכול להיות קיים. זה אחת ההוכחות שהנפרדות היא ראשונה. זה אחת הוכחות שאין מהות ראשונה. הוכחות, במרכאות שאין מהות ראשונה, כי בשביל שמשהו יהיה קיים, צריך שיהיה קיים ההפך שלו, ואם משהו קיים, קיים תמיד ההפך שלו, ואז אי אפשר להתחיל משום מקום, תמיד קיים שתיים. אם תגיד שזה התחיל, נשאל אותך מה התחיל ראשון, אני או הלא אני? אתה יכול להגיד מה התחיל ראשון, אתה מבין? אלא מה, שהם עצמם עשויים ממשהו אחד. איך אני מוכיח שהדבר הוא אחד ולא שניים? זה לא ש... נגיד, אני רוצה להגיד שהעץ הזה אחד, לא? אני אסביר לך. זה תלוקים של זה וזה? זה לא ההגדרה הזאת? לא. לא, אתה לא הבנת כנראה משהו. תקשיב, אני אסביר לך משהו לא הבנת, בסדר. כשאומרים זמן לא יכול להיות בלי מקום, מקום בלי זמן, זה לא כמו לומר צורה לא יכולה להיות בלי מהות. זה לא אותו דבר. יש ככה, יש צורה לא יכולה להיות בלי מהות. זאת אומרת, המהות יכולה להיות בלי הצורה, הצורה לא יכולה להיות בלי המהות. המהות מהווה את הצורה, היא ההוויה של הצורה. זאת אומרת, המהות ממלאת אפילו את הצורה, באמת מסוים. לעומת זאת, בזמן ומקום, שאנחנו רואים זה לא יכול להיות כאן בלי זה, זה לא כמו מהות וצורה, כי הזמן הוא לא יוצר את המקום, המקום לא יוצר את הצורה. אתה הבנת? זה לא ש... דוגמה, אם נגיד יש לי כלום וכלום, אני יכול להגיד לך, בלי הכלום הזה, לא היה הכלום הזה. בלי הכלום הזה, לא היה הכלום הזה, ולכן זה אותו כלום, ולכן אי אפשר להבדיל ביניהם. תחשוב שיש לך אינסוף כלום, בסדר? תחשוב שעכשיו אני ניגש לאינסוף כלום, אני אומר לך, תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, אתה רואה פה כלום מסוג אחד, כלום מסוג שני. נניח שהצלחת לדמיין שני סוגים של כלום. עכשיו אני אגיד לך, תגיד לי, אם לא היה הכלום הזה, יכול להיות הכלום השני? לא, כי אם אין כלום פה, אז גם אם אין דבר כזה כלום, גם אין כלום אחר. ואם יש את הכלום הזה, יש את הכלום האחר. זה נקרא שאחד לא יכול להיות בלי השני והם אותו אחד ממש. כי אחד מהווה השני, כי זה בעצם אותו אחד. אבל בזמן ומקום, עכשיו אני גם יכול להגיד לך עוד דבר, אני יכול להגיד לך תקשיב, אם לא יהיה כלום, לא יהיה זמן, לא יהיה מקום. כי הכלום מקיף את הזמן והמקום.
אבל אני לא יכול, אבל אתה לא יכול, אבל להגיד בלי מקום לזמן, בלי זמן למקום, זה לא במובן שהוא מהווה אותו. זה במובן שכרגע במציאות שלנו, המציאות היא של זמן ומקום באים ביחד. אתה יכול להגיד בלי ההפרדה שבין הזמן למקום, לא היה זמן ומקום. נגיד. אתה יודע, תיאורטית, כרגע אנחנו תופסים את זה בשתיים. תיאורטית, תיאורטית, יכול להיות מצב שאולי זה היה מגיע שלוש, זמן, מקום ועוד משהו. והיית בטוח שזה תמיד ההפרדה של השלושה האלה, היא המפרידה את הכל. כל מה שאנחנו מדברים על שתיים, היום אפשר להגיד על שלוש. תיאורטית. אתה הבנת את ההבדל? לא, אני מסביר לך עוד פעם. להגיד זמן לא יכול להיות בלי מקום, מקום בלי זמן, זה לא במובן של הוא מהווה אותו. זה במובן שבמציאות שלנו הם מופיעים ביחד. נגיד, אני לא יכול להיות בלי לא אני. לא, אני מסביר לך, אני לא יכול להיות בלי לא אני. לא אני יכול להיות בלי אני. אבל זה לא בגלל שאני מהווה את לא אני. לא בגלל שלא אני מהווה את אני. לא בגלל זה. כי אם באמת זה היה בגלל זה, אז אנחנו כבר אותה אחד, אנחנו אותו אחד. יש שני סוגים, יש שני דברים שאתה יכול להגיד, זה לא יכול להיות בלי זה. לדוגמה, נגיד, החדר לא יכול להיות בלי מקום. אם לא יהיה מקום, איפה יהיה חדר? נכון. נכון? אבל המקום יכול להיות בלי חדר. במערכת יחסים כזאת, אתה אומר, המקום הוא המהות, החדר הוא הצורה. נכון. וזהו. לעומת זאת פה, זה שונה. פה אני אומר לך, מקום לא יכול להיות בלי זמן, זמן בלי מקום. פה זה לא אותו דבר, זה לא שאני אומר לך, מקום לא יכול להיות בלי זמן, זה לא כמו חדר לא יכול להיות בלי מקום. זה לא אותו אחד, כי המקום ממלא את החדר, אבל הזמן לא ממלא את המקום, המקום לא ממלא את הזמן. אבל כל נקודה מנקודה של זמן שאני לוקח, חייב להיות שם מוכרח שיהיה מקום כדי שיתקיים. לא, חייב להיות שהיא מגיעה עם מקום כדי שיהיה ביחד דבר שאתה קורא לו מציאות, שהוא מורכב בזמן ומקום. המציאות מורכלה, הזמן יכול להיות בלי המקום, מקום בלי הזמן. אלא מה, שבוכן איזשהו משמעות. אז אתה מתכוון להגיד, זמן משמעותי מורכב בזמן פלוס מקום. מקום משמעותי מורכב ממקום פלוס זמן. ולכן, זמן משמעותי ומקום משמעותי זה אותו דבר. מקום בעל משמעות זה בדיוק כמו זמן בעל משמעות. זה באמת אתה לא מבדיל. מקום תיאורטית יכול להיות בלי זמן, זמן תיאורטית יכול להיות בלי מקום. אלא מה? שאין איזשהו משמעות עבורך. עכשיו, אבל אתה אומר, אני שכרתי דירה לזמן מסוים, זה תמיד כולל מקום. תמיד אתה מדמיין את זה עם מקום. אתה אומר, שכרתי דירה בגודל מסוים, זה תמיד לזמן מסוים. וזה בעצם אותו דבר, זה כן אותו דבר. למה? כי באמת, כי אין משמעות. כי במוח שלך, כדי לדמיין זמן משמעותי או מקום משמעותי, כבר צריך לדמיין גם את ההפך, כאילו את המשלים שלו בזמן המקום. באיזה מובן, אז באיזה מובן יש לזה שכל אחד הוא בפני עצמו? איזה מובן יש לזה? במובן התיאורטי. שמה... אתה לא יכול לעשות עם זה כלום. מה הציור של זה? בדמיון כאילו, דמיון? בדמיון, כן, אין איזה שום שימוש מעשי. מה, שלפני, אני אומר לפני שנוצר, או אפילו שאחרי שנוצר? לפני שהזמן והמקום נוצרו, כאילו, בהוויה הנפלטת שלהם... תקשיב, אתה יודע מה זה מקום? אתה יודע מה זה מקום? אתה רואה חדר? זה מקום. כן. אוקיי, עכשיו אתה יכול, מחר, מחרתיים, זה זמן, נכון? כן. אתה יכול לדמיין שכל זה קיים רגע אחד? זה יותר פשוט מה שנדמה לך. תראה, תסתכל. מבחינתך, בוא אני אסביר לך את זה. מבחינתך, זמן ומקום באים ביחד, זה אותו דבר. אלא מה? שכשאתה מדבר על נקודה של זמן, אז זה שונה מנקודה של... מרגע של... כשאתה מדבר על נקודה של זמן, זה שונה מנקודה של מקום. עוד פעם, יש מקום וזמן שאתה לא יכול לדמיין זמן בלי מקום, מקום בלי זמן. ולכן מבחינתך אין שום משמעות לזה. אתה מדמיין מקום, זה בזמן מסוים, אתה מדמיין זמן, זה במקום מסוים. אתה גם לא באמת יכול לדמיין את זמן, אתה גם לא באמת יכול לדמיין את מקום, לכן אתה בכל מקרה מדמיין את זה תמיד. אתה גם לא יכול לדמיין, נגיד, אתה לא באמת יכול לדמיין מקום אינסופי בזמן אחד.
כי אתה לא מסוגל לדמיין זמן אחד, זמן זה אינסופי. עצם זה שאמרת רגע אחד, כבר אמרת לפני הרגע ואחרי הרגע, כבר עוד פעם חזרת לאינסוף. אמרת נקודה אחת, דמיינת ימינה שמאלה, כבר עוד פעם מקום אינסופי. לכן המוח פה לא מסוגל לתפוס נקודה אחת של מקום בלבד, ולא מסוגל לתפוס רגע אחד של זמן בלבד. אם הוא תופס רגע, אז יש לפני ואחרי הרגע, ואז יש לנו אינסוף. אם הוא תופס נקודה של מקום, יש לנו ימינה שמאלה אחורה קדימה, יש לנו אינסוף מקום. עכשיו, ולכן כשאתה אומר מקום, אתה מתכוון לזמן למקום, כשאתה אומר זמן, אתה מתכוון לזמן למקום, אותו דבר. אלא מה? שלפעמים אתה מדבר על נקודה של מקום. לא על המקום כולה, נקודה של מקום. ואז אתה מדבר על... ואז אתה... זה כאילו שני צירים כאלה, שאם אתה מתייחס לכל אחד מבין נפרד, אז אתה כבר יכול להבדיל בין זמן למקום.